אותה והיא אותו. זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד. מה נראה לך? מה את רוצה? עשיתי כל דבר, אני לא מבין. זהו, שאתה לא מבין, אתה לא מתקשר, כל היום אתה על המחשב. אני לא מתקשר? כן. אני כל יום מתקשר, אני לא מבין מה את רוצה. זהו, שאתה לא מתקשר. אפילו כל הזמן נמצא עם החברים, אפילו לא מתייחס אליי. נו, ממי. לא, שום מאמי, אתם הגברים אף פעם לא תבינו. חכי שנייה, רגע! בנות, אי אפשר להבין אותם. אני הולך לחקור את עולם הנשים ולהבין מה הן רוצות מחיינו. היי ממי, מה שלומך? בסדר? הכל טוב? מה קרה, הגעת היום? באתי לראיין אותך. לראיין אותי? יופי. חמוד שלי. לגבי מה? לא, יש בעיות עם החברה? לא. לא. טיפה מריבות וזה, אבל בסדר. אתה קצת מגדל, אתה תבין איך נשים חושבות. הן חושבות אחרת. אנחנו אנשים חושבות אחרת. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman. And you look lovely as can be. מה, אתה רגיל היום? כן. הבאתי את המניקור הרגיל? הרגיל. אוקיי, מה שיש לכם. אין בעיה. שב כמה שניות, אני תכף מכינה את הקערה עם המים. אין מה. מפנק אותך, כמו שמפנקים את כולם. בוא תוציא את הידיים, בוא נפנק אותך בכיף. אפשר לשים את הידיים על המגבת. צריך לשים אותם על המגבת. עכשיו אני הולכת לעשות לך כיף כיף. זה ממש כיף. ככה מרגישה בחורה. כיף לה. אין כזה דבר. אין כזה דבר. No way. אין גבר מושלם. מושלם, אין דבר כזה מושלם. יש גבר שמתאים כל אחת עם האישיות שלו, מתאים לה מה שמתאים לה, אבל אין גבר מושלם, כמו שאין נשים מושלמות. מתקרב להיות מושלם אולי. גבר המושלם בעיניי, נראה לי זה בעלי. אני חושבת בגלל שההורמונים משתנים בגוף. וברגע שההורמונים עולים, זה משפיע על כל דבר הם מתעצבנים. זה בדרך כלל כשנשים במחזור, גברים צריכים לשתוק כמו דג. על דרך מחשבה, זה משפיע על כעסים, זה משפיע על... כאילו, כך מרחק כשבחורה נמצאת במחזור, לפעמים היא יותר אישה. ברור. אני חושבת לכל בן אדם יש אגו. בוודאי. אתה ראית אישה בלי אגו? אני עוד לא ראיתי. אל תפגע לנו באגו אף פעם. אפילו יותר מאשר גברים. דברים מעצבנים אצל בנים, זה בנים צעירים, ההתקוטטויות שלהם, הצחוקים האלה, שנראים דיבילים כאלה. גבר קנאי יכול להוציא אותי מדעתי. פתאום מחליטים לא לעשות כלום. ההשתוללויות האלה, שאתם מתפלים אחד על השני, קופצים אחד על השני. גבר קמצן יכול לשגע לי את השכל ולהטריף לי את המוח. זה היה מגעיל אותי, נגיד, הגרבוץ התמידי שלכם. לא בא להם לעזור, לא בא להם לעשות כלום. מעבר לזה, אתם נורא חמודים. גבר. גבר, חד משמעי הגבר. תמיד גבר. רק גברים. כי הוא גבר, הוא רוצה להיקרות גבר, אז שכן, שיפנק וישלם בפגישה הראשונה לפחות. חצי חצי, גבר צריך להיות מאצ'ו. להראות שהוא מבזבז כסף על הבחורה שהוא רוצה. קודם כל אנחנו רוצות שאתם תהיו רגישים לרצונות שלנו. קודם כל, בדרך כלל נשים מסתכלות על גברים שעובדים. תעשו דברים אפילו רק כדי לרצות אותנו. היא רוצה אבא טוב לילדים שלה. לא חייבת תמיד להיות סרט של גברים. פעם בכמה זמן מותר לכם לעשות סרט
נשים, סרט בנות. אולי לא תהנו, אבל אנחנו נהנה מזה שבאתם איתנו. אם עשיתם משהו רע, נגיד, היינו מאוד רוצות שתתנצלו, וגם אם לא עשיתם משהו רע, אז גם תתנצלו. חופרות? זה האופי שלהם לחפור. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב... כן, אולי כן. האמת היא שהבן שלי אומר לי כל הזמן שאני חופרת. יכול להיות שזה משהו בגנים. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. נשים צריכות לחפור בשביל שלגברים יהיה מה להגיד, זהו. אבל גם את זה אפשר להבין. אם אתם לא תעשו מה שאנחנו רוצות, אז אנחנו נחפור עד שזה יקרה. או שנתייאש ונבחר במישהו אחר שכן יעשה... אנחנו תרמנו כבר. אם רק נשים היו חיות בעולם, איך העולם כולו היה נראה? אני מתאר לעצמי שבסופו של דבר הן לא מכסחות אחת את השנייה, חבל על הזמן. כמו הריבים של החתולי רחוב שאתה שומע, חבל לך על הזמן. כן. אני חושב שגם לנו לגברים יש פאקים. ברור. יש את הקטע של הגברים, שגברים הם ילדותים, יש להם את הקטע, חלק, אתה יודע, אם אנחנו הולכים לנושאים כבדים יותר, חלק מהמרים, חלק שותים, חלק מגרבצים. הולכים למשחקי כדורגל, מזניחים אותם. קמצנים, מילה מאוד נפוצה. תגיד לי, יש לך חברה? כן, בדיוק רבתי איתה. על מה רבת איתה? על מה רבים? אני פשוט שכחתי, אני גם הייתי פעם בגילך, על מה רבים בגיל הזה? אני לא יודע, אני לא מבין אותה. מה לדוגמה? על מה הנושא? היא אומרת לי, אתה לא מתקשר, אתה יוצא עם חברים שלך, אין לך זמן אליי. וזה נכון? אני לא חושב. ואז מה רבתם? איך זה נסגר? בטריקת טלפון כאילו? היא הייתה אצלי, ואני אמרתי לה, אני לא מבין אותך, אני מתקשר, אני אעשה הכל. והיא פשוט נתנה לי סתירה ויצאה. היא נתנה לך סתירה? לא תבינו! כן. בעייתי מאוד. יש מצב, לדוגמה, אם אישה דופקת לי סתירה, תלוי באיזה קונוטציה, יש מצב שהיא מקבלת אגרוף חזרה. למה כשבחורה במחזור, היא מתעצבנת עליי ואני אפילו לא יכול לנשום? אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה להכיר כמה נשים, כאילו לא הרבה, אתה יודע, לא הרבה נשים שהם היו במחזור 30 יום. זה היה מובנה. העצבניות חבל על הזמן. לא יודע לענות על השאלה הזאת, למה? משהו בגנים, אין לי שמץ של מושג. אמרתי לך, אני רק נהג מונית. עוד פעם, זה לא מדע מדויק, אבל בגדול, נשים שונות מגברים. הלו. חכי שנייה, חכי. אני באמת מצטער על מה שקרה. לא התכוונתי לשום דבר. אני לא ידעתי מאיפה זה בא לי בכלל. אני רוצה שנחזור. את באמת יקרה לי וחשובה לי ואני אוהב אותך. אני באמת אוהב אותך. אני מצטערת, אבל יש לי חבר. ביי. מה? אתה ראית את זה? די, אני ארוג אותך. עשינו לך סרט שלם, ואתה עוד לא מבין נשים? אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות איתה. אתה זוכר, כשהכנסתי לה את החומוס לתוך האף? זה מה שעשתה? אתה מבסוט, אתה גאה מזה? זה לא משהו להיות גאה מזה. אני לא יודע, הוא עבר... It's good for your heart, it's good for your mind, it's good for getting through a lonely old night. Everybody knows you shouldn't drink too much, so why does it always seem like there's never enough? Hell yeah, I like beer, it gets me grinning from ear to ear, not just every now and then. I'm talking 365